שלום וברוכים הבאים לעוד מדריך של Y4PC. הפעם במדריך אני רוצה להסביר לכם כיצד למחוק את היסטוריית החיפוש והצפיות בסרטונים שלכם ביוטיוב. ההיסטוריה ביוטיוב עוזרת לכם לשמור חיפושים שביצעתם לסרטונים מסוימים בעבר, ובזכות זאת תוכלו לגשת אליהם במהירות ובקלות. אך לא כל המשתמשים רוצים שהיסטוריית החיפוש והצפיות תישמר בפרופיל האישי שלהם. באמצעות המדריך הבא אני אלמד אתכם כיצד למחוק את היסטוריית החיפושים ביוטיוב וגם את כל הסרטונים בהם צפיתם בעבר. דרך אגב, ברגע שתמחקו את היסטוריית החיפושים והצפיות שלכם ביוטיוב, לא תוכלו יותר לגשת אליה ולראות אותה. אז קדימה, בואו נתחיל במדריך. אוקיי, אז נגיע לאתר של youtube.com. שימו לב שבצד שמאל למעלה אתם רואים את השם משתמש שלכם מחובר, הקליקו עליו ותראו שבאמת השם משתמש שלכם זה והוא מחובר, ובעצם מה שאתם מוחקים כאן זה את היסטוריית החיפושים והצפיות של המשתמש שלכם ולא של מישהו אחר. לאחר מכן בצד ימין הקליקו על אייקון של התפריט הזה והגיעו לאפשרות היסטוריה צפייה בסרטונים. שימו לב, לפני שאתם מוחקים את ההיסטוריה, תדעו שהיא לא תהיה זמינה אחרי זה. לא תוכלו לראות כאן ברשימה את הסרטונים בהם צפיתם בעבר, וגם לא תוכלו לראות בהיסטוריית החיפוש את ההקלדות שביצעתם ביוטיוב. ושימו לב גם, שוב פעם, שאתם עושים את זה תחת השם משתמש שלכם, תחת היוזר שלכם ביוטיוב, שלא תמחקו בטעות היסטוריה של מישהו אחר. אוקיי, שימו לב שיש לנו כאן שתי לשוניות. הראשונה, היסטוריית צפייה, והשנייה, היסטוריית חיפוש. בהיסטוריית הצפייה מופיעים כל הסרטונים בהם צפינו, ובהיסטוריית החיפוש מופיע כל החיפושים שהקלדנו בשורת החיפוש ביוטיוב. בואו נתחיל עם מחיקת היסטוריית החיפוש. נקליק על היסטוריית חיפוש. כמו שאתם רואים כאן, יש לנו רשימה של כל מה שחיפשנו ביוטיוב, ולאחר מכן אני לוחץ על נקה את כל היסטוריית החיפושים. יוטיוב שואל אותי האם אתה באמת רוצה לבצע את הפעולה הזאת, אז אני אגיד לו כן, נקה את כל היסטוריית החיפושים. אוקיי, וכמו שאתם רואים עכשיו הרשימה ריקה, אין לנו כלום, מחקנו את כל היסטוריית החיפוש ביוטיוב. עכשיו נעבור להיסטוריית הצפייה. אז כמו שאמרתי מקודם, בהיסטוריית הצפייה מופיעים כל הסרטונים בהם צפינו. כדי למחוק אותה נלחץ על נקה את כל היסטוריית הצפייה. וגם כאן יוטיוב שואל האם אתה בטוח שאתה רוצה לנקות את ההיסטוריה הזאת כי היא לא תהיה זמינה יותר. אז אני אגיד לו כן, נקה את כל היסטוריית הצפייה. ולאחר מכן אני עושה רענון לדף ואני רואה שכל הסרטונים שצפיתי בהם נמחקו ואין יותר רשימה. אז אוקיי חברים, אני מקווה שנהניתם מהמדריך למחיקת היסטוריה ביוטיוב, וזהו הכל הפעם. אני מקווה שנהניתם ונתראה במדריך הבא.